אוקיי, אז שלום חברים, היום מה שאנחנו הולכים לעשות זה לשחק בריינבו פרנד. אוקיי, בואו נתחיל. שלום. אוקיי. לא, חזרתי, סבבה. אוקיי, בקיצור, משחקים היום ריינבו פרנד, כולם מכירים את המשחק הזה, מי שלא לפינת הבושה. יאללה. סטארט. סקיפ. גם טוב. מי כבר, איך הם הספיקו כבר למות? לא התחלנו. אוקיי, עושים סקיפ. דני על הדרך, שלום. אוקיי, אז אולי במשחק אחר? אוקיי. מה אנחנו עושים כאן? אתה ליטרלי מנסה לפרוץ פה למקומות באיזה 1-2 ברו ניסה לעשות סקין של סמי ולא הלך לו טוב. ואיך כבר מתו? טוב, נו. למצוא את האורות של ה-SOS, סבבה. אנחנו נמצא אותם. וואו, מה זה אחר? טוב, נו, אני יודע, יאללה. אוי שיט, נו, הירוק, לעזאזל. כל מי שלא יודע, הירוק, כל הקטע שלו זה שגם אם אתם עם קופסה, הוא יכול לתפוס אתכם. אבל כל הקטע גם שהוא עיוור, אבל לפעמים הוא נתקע על פינות איזה 2000 שנה, והוא יכול גם להתקע לנו על אחד האורות, אז זה לא תמיד הכי טוב. אוקיי, הנה אור ראשון. שיט, תפסו לי אותו. אוקיי, הנה אור שני, אני תפסתי. מה אח שלי? אוי שיט. לא. איזה מזל שהשמן הזה לא יכול להיכנס בחור. יאללה. מה זה? וואי, די לי לנבוח לי באוזן. זה גרועים, איך? לא התחלנו. הדבר האחרון אבל לפעמים בחיים עדיף פשוט לסתום, ולפעמים זה ממש עכשיו. לך קיבינימט. אם לא ארון הזה עכשיו הייתי מת. שיט, אבל לצעתי מה זה אחר הזה? הוא מראה את הרצפה. כמה פעמים הוא ביקר בגרבולי? זה לא יאומן. יאללה. 9. אוקיי, אנחנו על 16. נשאר לנו עוד. יאללה, עוד 9 כאלה ואנחנו מסיימים את השלב הראשון. קארטינג? מי אני שיגיד לו? יאללה. וואי, זה גרועים. יאללה ביי. אוקיי.
אוקיי. אוי, איזה אפס, אתה לא יכול לגעת בי. טוב. אם אני כאן, לך קיבינימט, אתה וכל המסה שלך. ביי ביי. מה, הוא מראה את המדרגות. אוקיי. סתומים נטשו פה. בואי. בבקשה שהוא לא יעשה לי איזה סופרייז או משהו, לא בא לי עכשיו. אוקיי. קח 3 אוקיי. שימי כמה שיש לך. אוקיי, אנחנו עדיין מלא אנשים. פאטימה. אוקיי. מה חבר'ה? פאטימה. אוקיי, יאללה. אוי ואבוי. כלב ירוק. ירוק על כחול. מה, די לנבוח עליי. כשאתה מבולבל, זרת עלל. ברחתי, ביי. אני שונא את הירוק הזה, הוא גם נוגע במרחקים. מזכיר לי דברים. היי, יאללה. אוקיי, סבבה. איך ידעתי שהוא ייתקע דווקא כאן? תרים יד, חמודי. תרים ולך קיבינימט. וואי, אני מרגיש מפה את הרעידות של הכחול. מה הוא אוכל? פאטימה. לא חזרתי, אוקיי. טוב, יש רק דבר אחד. יש פה אנשים שהם כאילו מחזיקים את החלקים האחרונים, אבל הם עושים בכוונה קקות ומתקמפרים מחזיקים. לא מתקמפרים, הם כאילו בכוונה עושים את זה כדי שזה לא יחזור. אוקיי, חזרנו. איך נשארנו על 4? איזה גרועים! טוב, יאללה. אוקיי, נו. אוקיי, מה שאנחנו צריכים עכשיו לעשות זה לקחת כל מיני מכלי... לא סגור על מה זה בדיוק. מה שזה אמור לעשות זה אמור להעיף את זה קדימה כאילו. אוקיי, אוקיי, הנה יש פה אחד. זה מכל גז. מה? Unlucky. היא מתה, זהו, זה סופה. פאטימה.
אוקיי. עוד אחד. מה זה רע שווה? שיט! לך! גוד בוי. אוקיי. מריבה בלי איי. איי, אל תיגע בי. אל תיגע בי. Don't touch me. אוקיי, מצאו עוד קצת. כמה שיותר יותר טוב. זהו. תודה. אוקיי, עוד שתיים ויש לנו את זה. עוד שתיים אחרונים, זה בטח אצל מישהו כאן. מישהו זה אני. איך שלא עם מזל כמו שלי, דווקא ירוק מקמפר הזה. תיעלם, תתעדה. אתה מפסיק למשש את החדר? תודה. גודביי, גודביי. איך קיביני מתי אוכל בבית. איי, אתה בסופו למה קדימה, איפה היא? יאללה, אחד אחרון. שלום חמוד. לא. איך אותי חמקו ותאכלו. אוי. ייי. נו סקיפ.